ערב טוב לכולם. אני מדברת כבת משפחה, לא כאיש מקצוע בתחום הזה. כהקדמה למה שאני אגיד. ערב טוב לכולכם. תודה שבאתם לערב הזה. ותודה מקרב לב ליוזמים ולמארגנים של הערב שעוסק בספרו של שלי, הם אינם חוזרים. בעיית הפליטים הפלסטינים ומדיניות החוץ בשנים הראשונות במדינה. תודה מקרב לב למערכת כתב העת ימני משפט, והעורכת הראשית דוקטור דורון לוסטיג, דוקטור רבקה ברוט יו"ר הערב, לשני המרצים, פרופסור ארנון גולן, שבזמנו היה אחד מקוראי עבודת הדוקטורט, עבר כבר אחרי 15 שנה להגיד, ולפרופסור אייל בן פניסטי, שהכיר את שלי בשנים ששקד על עבודת הדוקטורט, שהספר שלפנינו הוא עיבוד שלה. חלק איתו מחשבות, תובנות וספקות. תודה אייל, גם על הרעיון ליזום את הגנת. זה מעמד מרגש בשבילנו, המשפחה, שהתהליך של הכנתו של הספר ליווה אותנו בשנתיים האחרונות. חלפו לא מעט שנים מהשבודת הדוקטורט ושלמה, אך נראה כי לא יהיה זה מופרז לומר כי הסוגיה בה עוסק הספר מהווה כבר למעלה מ-70 שנה, חלק בלתי נפרד ואף כבד משקל מהגורמים שמעצבים את שגרת חיינו בארץ הזו. בשורות הבוטחות את הספר שלי כותב כי עניינו ומדיניות ישראל החל ביוני 1948 למניעת שיבתם של 700 אלף פליטים פלסטינים למקום מושבם. שלשום, בעמוד הראשון של עיתון הארץ הופיע דיווח נרחב על פתיחתו בז'נבה של הכנס העולמי הראשון לטיפול במשבר הפליטים וחסרי המעמד בעולם. שם נאמר, לפי נציבות הפליטים של האו"ם, שיותר מ-70 מיליון בני אדם מרחבי העולם נעקרו מבתיהם בשל מלחמות, סכסוכים ורדיפות. כ-26 מיליון מהעקורים הם פליטים שעזבו את ארצם ללא כל אפשרות לשוב. יותר ממחציתם הם מתחת לגיל 18, ובהם 5.5 מיליון פלסטינים. כך, בין 1948 ל-2019, וכל מה שאמרתי עכשיו זה ציטוט. שאינני יודעת, בטח אולי יהיו אנשים שיוכלו להתווכח עם זה, אבל זה בעמוד הראשון של הארץ. כך שהשאלות שהספר עוסק בהן הן בו בעת ישנות ואקטואליות, יש האומרים שוליות ויש הרואים אותן כקרדינליות, יש המשוכנעים שהן חסרות פתרון, ויש מי שעבורו הן ממתינות למבט חדש ואחר. אני יכולה רק לומר שבערב עיון לצאת יציאתו לאור של הספר שנערך לפני כשנה ושעסק בפתרונות אפשריים לבעיית הפליטים, אני התרשמתי מהזווית שלי כפסיכולוגית כי בהשוואה להיסטוריונים, נקודת מבטם של המשפטנים הייתה אופטימית יותר. וזה כמובן מעניין, אבל זה שם כבר לדיון אחר. אך את הדיון המעמיק והמלומד בכל אלו אני כמובן מותיר למותחים. שלי היה מראשוני המעיינים בתרשומות המלאות סטנוגרמות של ישיבות ממשלה בוועדת חוץ וביטחון של השנים 48-56, לאחר ששוחררו מגניזת הצנזורה בעבור 50 שנה. ועדיין פה ושם בציטוטים שהוא מביא מופיעה שורה חסרה, שגם עתה נותרה חסויה. אני זוכרת את המאמץ, העבודה השחורה, ההתלהבות והסקרנות, שליוו אותו במפגש עם חומרי המקור, שזה עתה ראו אור, וברעיונות עם מי שנטלו חלק בדיונים אלו. מסמכים שחושפים דיונים בהם עוצבה ההיסטוריה של מדינת ישראל הצעירה שזה עתה קמה, ושמן הסתם עיצבו באופן משמעותי את פני העשורים הבאים בקורותיה. יש להדגיש, המחקר והספר שלפנינו איננו עוסק בשאלה כיצד נוצרה בעיית הפליטים, אך עוקב אחר האופן בו עסקה בה ממשלת ישראל משעה שנוצרה. במאמרו תזות על מושג ההיסטוריה שנכתב ב-1940, זמן לא רב לפני מותו, תובע וולטר בנימין את המושג מלאך ההיסטוריה. זה שזוכר את העבר ונאבק בסערה שמנסה לדחוף אותו אל העתיד, תוך שהיא מותירה מאחוריו שרשרת אירועים שברים שנותרו בלא איחוי או רישום. בנימין פורס את רעיונותיו ונוגע למגבלות המחקר ההיסטורי, שאינו כולל גם את קורות מי שהודרו, דוקעו או נשכחו בידי הנרטיב ההיסטורי הדומיננטי, שלרוב כותב היסטוריה של מנצחים.
לטענתו, כל עוד לא תכיל ההיסטוריה גם את קורותיהם של אלו, היא מאבדת לא רק מכוחה האפיסטימולוגי, אלא גם מכוחה המוסרי-אתי, שכן לשיטתו אין להפריד בין השניים. שלי ראה בנטילת עמדה שכזו גם ביחס לעברה של מדינת ישראל והחברה הישראלית, סוג של אחריות ומחויבות. אני מתעכבת על נקודה זו, כאמור, כי כאמור, הספר פורס את מעמדה של סוגיית הפליטים מנקודת המבט של מדיניותה של מדינת ישראל. כלומר, מנקודת מבטה של מדינת הלאום. הם אינם חוזרים. הכותרת שבחר שלי לעבודת המחקר ואנחנו בעקבותיו בחרנו לספר, היא אמירה שטבע משה שרת, שר החוץ של ישראל בישיבת הממשלה הזמנית, ב-16 ביוני 1948. הספר אינו עוסק בסוגיה זו מנקודת המבט של הפליטים, ואין זה מופרז לשער כי שתי נקודות המבט אינן חופפות, מוזגות, או אפילו דומות. בשירו "כפריים ללא רעה", כותב מחמוד דרוויש, גם אנו עלינו למסעיות, ליווה אותנו, ניצוץ הברקת בליל הזית, נביחת כלבים על ירח עובר מעל למגדל הכנסייה, אבל לא היינו שרויים בפחד. ילדותנו לא באה איתנו. ובהמשך, בשירו "לילה ינשוף" הוא כותב, כאשר היבטנו אל עבר המסעיות, ראינו את ההיעדרות, גורמת חפצים נבחרים, ומקימה את אוהלה הנצחי סביבנו. משיחותיי עם שלי בשנים ההן התרשמתי כי הוא היה ער לפער הבלתי נמנע שבין שתי נקודות המבט השונות, להכרח לשאת אותו, לא למסמס אותו, בתהליך הארוך והמורכב של עריכת המחקר. אני זוכרת גם את המידתיות והאחריות בהניגה של מהלכי איסוף ופרשנות המסמכים, הנושא המורכב שבו עסק. הוא כותב, בישיבת הממשלה מ-16 ליוני ובשנים שלאחר מכן, הייתה הכרה ישראלית ברורה בחשיבותו של המפנה הדמוגרפי הגדול ובהשפעותיו על אפשרות ההגשמה של החזון הציוני. הוא ממשיך, מעניין לציין שבאותו זמן לא נערכו בצמרת הישראלית דיונים בשאלת האחריות להיווצרותה של בעיית הפליטים. בישיבת ממשלה באוגוסט 50 הדגיש משה שרת שמעבר לכל דיון מוסרי, הפתרון צריך להתמודד עם כך שהמלחמה הזאת יצרה עובדות. סוף ציטוט. ובשורות החותמות את הספר שלי כותב, הדיון בין כל הנוגעים בדבר מוטב תמיד לאותה נקודת מחלוקת בסיסית ולאותה אוזלת יד בפתרון בעיית הפליטים. כך מתברר גם עד כמה הייתה בעיית הפליטים מרכזית בסכסוך הישראלי-ערבי. ישראל נותרה נאמנה לקווי המדיניות שנסחה ב-16 ביוני 48, בחודש לאחר הקמתה, נכונות לשלם פיצויים עבור רכוש נטוש והעמידה על העיקרון, הם אינם חוזרים. מחשבות אלו הן שעמדו מאחורי הבחירה שלנו, המשפחה, בתמונה שעל גריחת הספר. חיפשנו רבות בארכיון המדינה, עמדנו על דעתנו מול ההוצאה שהעדיפה משהו אחר מבחינה גרפית. התמונה צולמה בעיר הפלמנשיה, אזור קריית גת של ימינו, כנראה מתישהו בשלהי 48 או ראשית 49. היא נותנת פנים לפליטות ולפליטים, בהם דנה מדיניות החוץ של ממשלת ישראל, אותה פורס הספר. בתמונה, משפחה, מבוגרים וילדים, בעלי החיים, השידות, השליחים וכלי הבית, עומדים ומונחים בשדה. וברקע בתי הכפר שנותרו מאחור. אחת מאותן משפחות שעשו דרכן אל מחנות הפליטים, חלקן אל רפיח וחאן יונס, חלקן אל חברון. מעניין לחשוב מה ניתן ללמוד ממה שהספר פורס לפנינו, היום במציאות של 2019, כששאלות כמו פני המזרח התיכון ויחסנו עם הפלסטינים לאן, עברו כה הרבה תהפוכות, וספגו כה הרבה חבטות. ובכלל, כשהסוגיות של פליטים ופליטות, מלחמה ותנועות אוכלוסייה על פני הגלובוס, מציבות בפני מדינות סדורות וריבוניות, אתגרים שהם כה סבוכים ושנויים במחלוקת. כל אלה עמדו מאחורי הרצון לאבד את עבודת הדוקטורט לספר, להעמידו לרשות הקורא באשר הוא,
אני מקווה שקורא זה ימצא אותו מעורר מחשבה ורלוונטי לשאלות הסבוכות שהחברה הישראלית מתמודדת עימן בהקשר זה של הפליטים. אני שוב מודה לכולכם. מקווה שהספר תורם לחשיבה ולעשייה שלכם, אנשי המחקר, שעוסקים בסוגיית הפליטים. ובשבילנו, זו גם עוד הזדמנות להיזכר ולפגוש את שלי שלנו, שהשבוע מלאו 15 שנים למותו. למדן וסקרן, אינטלקטואל, אוהב אדם ומאוד אוהב הארץ הזאת. תודה רבה.